אוקיי, אז מה? משהו. אה, זה בווידאו? מה? שאני נעמה, ואני נעמת גם, ויש את סטודיו בקבעתיים. נכון, סטודיו ש... ושבאתי לכאן, כי אני כבר חולמת את זה מה? 3 שנים? וזה סוג של רומן מתושך, אני לא יודעת. לאט, לא? גילי, אתה רוצה להגיד? כן. זה די מדהים. זה מדהים. בתור פתיחת נייר, אז אני אהיה שידה מפוארת עם שפיץ שאולי יחזיר. מדהים. כן, אוקיי, אז אנחנו נצלם את השידות שלכם. תראי שגם ידיים שמאליות מצליחות לעשות משהו. תגידי את זה עוד פעם. גם ידיים שמאליות. תראי לנו שיש לך שתי ידיים שמאליות. זהו, שאת רואה שאין לך שתי ידיים שמאליות, את רק שמאלית ביד אחת. נכון שעכשיו כבר יודעת שאין לך שתי ידיים שמאליות? טוב, אילנה למשל אף פעם לא היה לה ספק שאין לה שתי ידיים שמאליות. ואני עם הוותיקות, לא? אז אני במרכאות. בקיצור, זהו, אני עם הוותיקות, והנה עבודה מספר 3.